איך לשמור על פוקוס זוגי, נשמתי ומשפחתי בזמן המלחמה. ומה זה בכלל אומר פוקוס? כל אחד יש לו את הפוקוס שלו, כל אחד יכול לבחור להתפקס על משהו אחר. פוקוס זה בעצם point of intention, על מה אנחנו שמים את מלוא תשומת הלב שלנו, מה שנשים את מלוא תשומת הלב, זה מה שאנחנו נקבל בחיים. יש כמה חוק בעצם שקוראים לו חוק המראות. ברגע שאנחנו מתפקסים לגבי משהו מסוים, אנחנו מקבלים את אותו הדבר כבומרנג בחזרה אלינו. הפוקוס הוא תכלס הדבר שהכי חשוב כאן בעולם שלנו, בקיום שלנו, זה בעצם גורם אה, לנשמה אה, לעבוד משני מובנים, או דרך האני האמיתי, השורשי, הפוקוס הפנימי, שבעצם מקשיב למדריך הפנימי פה, ויש את הפוקוס של המדריך השקרי, זה הפוקוס שבחוץ, שבעצם ממשיך לשקר לנו אה, שקרים שנראים כל כך אמיתיים מבחוץ. אבל תכלס הם סוג של הצגה שמשקפת לנו את העולם הפנימי שלנו. ואיפה שהפוקוס שלנו הולך, לשם כל האנרגיה שלנו הולכת. ומאוד קל, אגב, לנו בתור בני אדם להשתמש בתירוצים שיש לנו במציאות, ואני לא שופט, אבל בגדול קל לנו להשתמש בתירוצים האלה כדי לומר, אוקיי, אני לא יכול הפעם, יש חג, יש מלחמה, יש... סיפורים מאוד מאוד עצובים על הטראגי, על האירוע הטראגי שקרה. אני צריך להיות, חובה להיות, חובה, חובה, חובה להמציע, חובה לדעת, חובה, חובה. אי, אני מבינה גם אה, את הרצון ברור. להרגיש חובה ולהרגיש את השייכות לאבל, מובן לגמרי, וזה בסדר לשהות שם, זה גם טוב לשהות שם, כי אז על ידי זה אנחנו בעצם יכולים להבין מה אנחנו לא רוצים שיתקיים יותר בחיים שלנו. ובעצם דרך המקום הזה להיוולד מחדש, שזה מה שקורה לרוב הנשמות שחוות חושך, בנין אם זה חושך בניתוח, חושך במחלה, חושך באי יכולת לדבר, כמו שאני היה לי. אז בעצם כל חושך מוביל אותנו בעצם לאיזשהו גילוי הרבה יותר גבוה ולאיזושהי מסקנה יותר גבוהה. Uh, לצערי, העולם הזה הוא לא עולם uh, כרגע מושלם, כי אם הוא היה מושלם לא, שום, היה, לא, לא היה שום אתגר. שום, שום עניין לבוא להסתנכן לכאן בתור ישות שחיה בסוג של האח הגדול, אח גדול של ישויות גבוהות שמשחקות פה את המשחק הזה בהסתרה, מסתירות את עצמן מעצמן כדי להמשיך להתקיים. והמשחק הזה, כשמסתכלים עליו בצורה כזו, בעצם מקבל, קיבל אצלי זווית לחלוטין שונה, כיוון שכל המשמעות של הסיפור שהענקתי לו, סיפור חיי, מי אני, מה אני, האגו שלי, מה אני חווה, קיבל uh, גם משמעות מאוד uh, רגעית, כיוון שאני נצחית, גם משמעות uh, שהיא פחות רצינית, כי עשיתי את זה מיליון פעם, uh, הסתנכננתי כנראה לגוף הזה מיליון פעם במיליון ורסיות uh, באינסוף הסתברויות, וככל שאני בעצם uh, מבינה שהדבר הזה הוא רגעי, אז אני יכולה גם לשנות את מידת הפוקוס שלי לדברים שהייתי רוצה. כיוון שזה רק עוד חיים, באיזשהו מובן, זה לשחרר את האגו ולהבין שאנחנו מחוברים למערכת קול, קולקטיבית אחת שאף פעם נצעים, לא נצחים. עוצרת ואף פעם לא נעצרה. אז זה כל הקטע שברגע שאנחנו משנים את הפרספקטיבה שלנו ואנחנו מה שנקרא אה, מידרדרים בפוקוס שלנו למשהו אחר, אנחנו לא יכולים להבין את הדברים הגבוהים שנור אמרה עכשיו, כי בן אדם נמצא בהישרדות, הוא בכעסים, הוא בפחדים, הוא באימה, הוא בחרדה. וכשהפוקוס שלנו הולך, אנחנו מפזרים או מורחים את האנרגיה שלנו בכל מקום, בעיקר על ידי השלמות שהן חיצוניות לגוף, בין אם זה אוכל, או טלוויזיה, או סמים, חלק מהאנשים עושים, או עבודה. או ריבים. או ריבים, או דיכאון, או רצון וכמיהה להזדהות עם משהו, אבל זה בדיוק הקטע שכשאנחנו מגיעים למצב הזה, אנחנו לא יוצרים שום דבר, אנחנו לא יודעים למקד את עצמנו, ואז אנחנו הולכים לאיבוד. אנחנו הולכים לאיבוד, אני, אני חושבת שאני הלכתי שנים לאיבוד, חיפשתי מישהו שיושיע אותי, שיעזור כן. לי, שיראה לי את הדרך, שייתן לי מפה לקראת מה אני חווה, ואז הבנתי כאילו ש... האחריות היא שלי, האחריות היא שלי לקום כל בוקר גרוי. ולעשות משהו חדש, האחריות היא שלי לקום כל בוקר ולהיות גדולה יותר מהיום הזה ולהגיד לעצמי, עוד יום, תהיי ענקית, תהיי טובה, תהיי הכי טובה, תמשיכי הלאה, זה עוד יום, זה בסך הכל משחק. Uh, וזה בעצם המקום שמדבר אליי בראש, זה הדיבור העצמי שלי כל יום, uh, ב אני חושבת uh, באינטנסיביות בארבע שנים האחרונות, שבע שנים שהכל on and off. בא והולך, אבל אני חושבת שבארבע שנים האחרונות ובשנה האחרונה בכלל יש פוקוס מחשבתי הרבה יותר גדול, ובעקבות זה גם יצירת מציאות שהיא אחרת לשנינו, כמו שדיברנו על זה לפני שנים. אבל הקטע הוא, זה שבסרטון הזה אנחנו רוצים להסביר איך בעצם למקד את הפוקוס שלכם בזמן מלחמה, במיוחד הפוקוס הזוגי שלכם, כי מה שקרה לנו בהתחלה, כמו לכולם, נשאבנו לזה יומיים-שלושה, היינו באאוט, כי פתאום הבנו את גודל הטראומה, את גודל השואה, אבל מהר מאוד... אמרנו אוקיי, משבר, מה לעשות, נועד לשבור את מה שהיה עד עכשיו. ומשבר זו הזדמנות. לא הזדמנות עכשיו לכבוש את כל העולם, אלא הזדמנות ליצור. בסוף אנרגיה היא לא טובה והיא לא רעה, היא פשוט אנרגיה. וכשאנחנו בעין הסערה, מאוד קשה לנו להתמודד עם הסיטואציה. אנחנו יודעים את זה כי אנחנו שנינו היינו בניתוחים, ורגע לפני המוות כאב לנו מאוד. אבל מהניתוח הזה אנחנו המצאנו את עצמנו מחדש, והפכנו להיות משהו אחר. כנ"ל לגבי המלחמה. ברגע שהבנו שביום-יום אנחנו צריכים לשמור על הפוקוס שלנו ולמקד אנרגיה בכיוון מסוים, שהוא תמיד היה כיוון של יצירה מבחינתנו, אז הבנו מה אנחנו צריכים לעשות. בני אדם נמצאים בשני מצבים תמיד, או הישרדות או יצירה. הישרדות זה העבר, או הטראומות, או תדר אנרגטי נמוך. יצירה זה משהו חדש, okay, רעיונות, ויז'ן, אבל בשביל להגיע vision. ליצירה... בגלל שאנחנו uh, בהישרדות, הישרדות זה אומר מינוס אחד. מינוס אחד זה אומר שחסר לי, אין לי נכון. עדיין. כדי להגיע לאפס, ואז לעשות אחד, ליצור, להרוויח את האחד, לקחת אותו, אנחנו צריכים להגיע למקום ניטרלי. מקום ניטרלי זה מקום האפס, מקום ניטרלי זה מקום שהוא מסתכל על הסיטואציה והוא לא שופט, אין לו הבחנה לכאן, אין לו שחור ואין לו לבן. אין לו נכון ואין לו לא נכון, אין לו חטא ואין לו עונש. באיזשהו מקום הוא מבין את עצמו, למה הוא נהג כמו שהוא נהג, הוא גם סולח, האישיות, הנשמה, סולחת בעצם לעצמה על כל מה שהיה, ומבינה שאלה הכלים שהיו לה להתמודד, היא לא ידעה יותר טוב. ועכשיו, שהיא הרוויחה כלי חדש להתבוננות עצמית, היא יכולה בעצם לנתח את עצמה, לסלוח לעצמה, ולהבין שהיא רק רעיון, ולהגיע לרמה של מידת ניטרליות, שבעצם אומר, כל הקיים הוא אני. אני לוקח אחריות על הכל, הכל זה ניטרלי, הכל זה אני, מה אני רוצה שיתרחש איתי. זה נשמע מאוד אבסטרקטי, מאוד רוחני, אולי הגישה הזו, אבל זו גישה שלא המוח הסכלתני אמור להבין אותה, זו גישה שהמוח הנשמתי נקרא לזה, ה-DNA שלנו, שהוא שומע את זה, הוא משנה את הסאונד ואת התעודה הקולית שלו, המילים שלי עכשיו משפיעות על ה-DNA שלכם, זה משנה את רמת ה-DNA, את רמת האטום, ובעצם, זה השינוי הפנימי, שינוי רוחני שהוא תכלס מאוד מאוד מדעי ופיזי ואפשר גם המון להוכיח אותו דרך המדע, הרבה אנשים בוחרים לא לחבר את הרוח אל המדע, אנחנו כן הבנו שהחיבור הזה בעצם יביא אותנו להתבוננות וגם להסעה של המוח, שזה אומר להאמין במה שאתה מייצר בראש, ברגע שיש לך אמונה במה שאתה מייצר בראש, האמונה הופכת להיות ידיעה. והידיעה מביאה את הדעת, ואם אני יודע שלזה אני קם מחר בבוקר, סביר להניח שאני אקבל את אותו הדבר שידעתי אותו. אני... אם אני רק מאמין לו, זה אומר שאני עדיין לא ידעתי. זה שלבים של אמונה עצמית שמגיעה דרך אמונה, ואחר כך ידיעה עמוקה שכך זה קורה, ואז בהשלכה המציאות משתנה. אני חושב ש... אבל לקבל את מה שאת אומרת, כי... בן אדם נמצא בעין הסערה, הוא אמר, וואו, חטפנו מהחמאס עכשיו, חטפנו מזה, אנחנו באבדות, יש טראומות, יש סיפורים מטורפים. זה אבל המקום בגדול... הכי טוב להיות בו, המקום שאתה נכנע. יפה. אתה משחרר כן את הארץ, זה ההתנגדות. זה. אין לך מה לעשות עם זה, הדבר היחיד שאתה יכול לעשות, הדרך היחידה שלך להתמודד, זה להתחיל לשנות פה את המאסטר הפנימי, שמיהל איתך את רגע. השיח. רגע, רגע, שנייה, אבל פה קשה לבן אדם לעשות את זה, ופה נכון. הסרטון הזה נועד בדי לבוא לשנות את המחשבות, איך אני עושה את זה? זה מתחיל בהבנה, דבר ראשון, של הסיטואציה, שכל משבר, כל מלחמה, בסוף מולידה משהו אחר. עם כל הכאב, גם כשאנחנו היינו בניתוח, כאב לנו מאוד, אין לך מושג כמה כאב לנו. אבל בסוף המצאנו את עצמנו מחדש. למה? כי הבנו... הדבר ראשון שאנחנו יצרנו את זה. זו הבנה מאוד מאוד עמוקה, והיא גם מעצבנת בטירוף, yeah. כי אתה אומר, אני עצרתי את זה? מה פתאום? ואם בן אדם בחוץ אומר לך את זה, בכלל אתה רוצה להרוג אותו. ואם אתה רוצה לדעת איך יצרת את זה, אז קודם כל תתפוס, תתחילו לתפוס בראש את כל הדברים השליליים שיש בחיים שלכם, את כל yeah. הדיבור השלילי. כל מה ששלילי, תשאל למה הוא שלילי. Mm -hmm. למה זה בא לכאן? למה אני מרגיש שלילי? מה עובר עליי? עכשיו, דרך השלילי, דרך המקום ההרסני שאנחנו הורסים את עצמנו, בשביל להצליח לצמוח צריך להיות הרס, ואז צמיחה, כמו שאנחנו למשל הולכים לחדר כושר, הורסים שריר, בונים שריר, הכל מבוסס על הרס וצמיחה. וכשאני בעצם הורס את עצמי, הורס את הרעיון של עצמי לגבי עצמי, ומבין שאני רק רעיון, אני הורס את הרעיון הזה, אני, יכול לבנות, אני יכולה לבנות רעיון חדש, שונה. ובעצם ברגע שאני תופסת את ההרס העצמית, השיחה העצמית ההרסנית שמתנהלת בתוכי, את הדברים השליליים שצפים עם לחיים, אני שואלת למה נפגשתי עם אנשים שליליים, מה קרה פה הרגע, מה אני צריכה ללמוד מההרס, <אח> מההרס החיצוני שהוא תכלס הרס פנימי, אז אני מסוגלת גם להתעלות, להרגיש אותו ולהגיד, אוקיי, למדתי מזה שלהבא אני צריכה להיות יותר מכילה, למשל, שאני בסביבת אנשים, או למדתי שאני צריכה להיות יותר קשובה כשאני מדברת עם אנשים, כי אני מחזירה להם אנרגיה שהם יושבים איתי בשיחה, ואדם רוצה לדבר על עצמו, ואני צריכה להבין את זה. Mm -hmm. זה מה שאני הייתי צריכה להבין, להיות יותר העניין. סובלנית בשיחה. אז לצורך העניין, ברגע שקלטתי את המקום שבו אני הורסת לעצמי, הבנתי מה אני צריכה לעשות, מה אני לא צריכה לעשות, שיניתי באופן כפוי על המוח, שיניתי את, את הפעולה, שיניתי את האקט המחשבתי. ואז הדבר הזה בעצם, הגוף הכאב הזה בעצם קם בתוכי, התבונן, אמר, אוקיי, הבנת אותי, אני כבר לא נחוץ, נכון. אני כבר לא צריך להיות בגוף שלך, כי הבנת את השיעור. אז אני הולך, ביי ביי. אז הפוקוס שלכם, נניח, בתקופה הזו, צריך קודם כל להגיע, בדיוק כמו שנור מועם, בדיוק כמו שאמרנו, מהבנה של הסיטואציה שקרתה, היא קרתה בגלל שאנחנו יצרנו אותה, עד כמה שזה נשמע מתוסבך. ואנחנו רוצים לשאול את עצמנו מה אנחנו רוצים להיות לאחר מכן. לא כולם במימד הזה יכולים להבין את מה שאמרנו, לא מתוך התנשאות, אלא מתוך זה שבאמת קשה להבין את זה. כשאני הייתי בניתוח, מאוד קשה, כאב לי, והיה לי קשה להבין לא את הסיטואציה. כי המוח לא מבין, המוח שלך לא יכול לקלוט את החומר הזה. <אח> המוח בכלל הוא לא, הוא לא מה שקולט. מה שקולט זה המודעות. זה ה, בעצם... רגש מאוד מאוד גבוה, כן. מודעות העל ש, שקיימת, שאומרת, אולי יש פוטנציאל כזה. תזכור שיכול להיות שזה הרגש שנותן לנו חיות ומאפשר לנו לחיות. ואז, מה אתה עושה? אתה הולך על פי האינטואיציה. ומחפש לשחזר את הרגש בדיוק. הזה. בדיוק. זה החלק הכי חשוב כאן. כשאתה אומר, מה זה אינטואיציה? זה איזושהי הרגשה פנימית עם ידיעה שאתה אומר, אני הולך על הכיוון הזה, לא משנה מה קורה שם. אז לצורך העניין, כשהתחילה המלחמה, היינו יומיים שלושה באאוט. נפלנו עם הפוקוס שלנו. קורה, אין בעיה. הגבנו בצורה לא טובה. לא שופטים את עצמנו, קרה לכולנו. ואז אחרי יומיים שלושה אמרנו, טוב, ירדה קצת העבודה, לקוחות יצאו לצווי שמונה וכאלה, לא משנה. ישבנו שנינו ואמרנו, אוקיי, איך אנחנו ממקדים את הפוקוס שלנו עכשיו? מה אנחנו רוצים לעשות? מה בידאו. עושה לנו טוב? על מה עושה לנו טוב לדבר עכשיו? מה אנחנו יכולים לתרום מתוך השיח המטורף שיש לנו בתוך הראש. והתחלנו לעשות סרטים שהם יותר רגע. שונים ואחרים. רגע, רגע, רגע. אמרנו, מה אנחנו יכולים לעשות בסל הכלים שיש לנו? לא צריך להיות עכשיו, כאילו, תמיד אנשים אומרים, לא, אין לי משאבים, לא, אין לי כסף, לא, אין לי יכולת, אין לי זמן, בלה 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 בלה. אלה תירוצים. ההתקדמות היא מהרגע הזה, ההתקדמות של כל בן, בן אדם בתחום תעסוקתי כזה או אחר, היא מהרגע הזה, יש לכם את הכלים להיות משהו אחר. קחו את מה שיש לכם כרגע, אל תנסו. לפעמים אנשים מחפשים לפתח, ללמוד עוד קורסים, להתפתח, כן. לעשות עוד דברים, וכאילו אני אומרת, אני התחלתי בלי כלום, בלי קורסים, בלי, בלי ידיעה, רק עם ידיעה עצמית, עם אינטואיציה, ושמחתי עליה מאוד שאני אצליח להגיע למקום גבוה, זה ידיעה עצמית גבוהה, אבל זה גם משהו תהליך, זה לא בא ברגע. ואז אמרנו, אוקיי, האינטואיציה שלנו אומרת, בואו נעשה את מה שאנחנו מאוד מאוד טובים בו, שזה לדבר ולהפגיז בכמויות של תוכן כדי לעזור לעם ישראל, למדינה הזו, אוקיי? במשהו שיכול לשפר גם את המורל, גם את הפן הזוגי, גם את הפוקוס, גם איך לעבוד עם אנרגיה, מה שאנחנו עושים. אז לקחנו מה שנקרא את הדאון שהיינו בו, מהר מאוד המרנו אותו, אמרנו במה אנחנו טובים, מה הכישרון שלנו, את האימפולס הזה המרנו ליצירה של המון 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 תוכן, כי זה מה שאנחנו טובים בו, ועשינו את זה מהר, אנחנו פעלנו מאוד מהר, כי כל המנטורים האחרים לצורך העניין, לא הגיבו כל כך מהר, וכולם שיתפו פחות או יותר את אותם הסרטונים. העלינו מאז המלחמה באזור ה-150 סרטונים, כולל איזה חמישה לייבים וסרטים שעשינו ליוטיוב, מעבר לפוסטים, מעבר לשיחות שעזרנו לאנשים, זאת אומרת, כל הזמן שלנו וכל הפוקוס וכל האנרגיה הלכה על דבר אחד, להוציא כמה שיותר מידע מאיתנו אליכם. וזה עבד בצורה פנומנלית, אנחנו הגענו להמון המון המון אנשים, והמון אנשים גם נתנו לנו פידבק, שזה בעצם עזרה, שעזרה להם ממש בתקופה הזו. אז מה עשינו? עוד פעם, לקחנו אנרגיה מסוימת, השתמשנו בכישרון שלנו, במה שאנחנו ממש ממש טובים, כדי תמיד לתת, את מה? את מה שאנחנו רוצים לתת תמיד. שלווה, ביטחון, יציבות, אלה שלושת האספקים שתמיד היו חסרים לנו בחיים, ואנחנו לא יכולים לתת את זה באמצעות כסף. או באמצעות זה שאנחנו נבוא לחבק את כולם, או שנלך להתנדב באיזשהו מקום. זה לא מה שבאמת לא ממלא אותנו, ולא גם הכישרון שלנו. הכישרון שלנו הוא משהו אחר. ולכן כל אחד צריך להסתכל על הכישרון מה שהוא יכול לתת, ולמקד את הפוקוס שלו רק בזה. ואחד הדברים שאני חושבת שכל אחד בעולם צריך לעשות, ומי שמתקיים כאן בישראל, זה לשאול את עצמו אם המלחמה מתרחשת בחוץ, ונוצר כאן טריגר פנימי אצלי ששבר אותי. מה אני צריך לשבור בעצמי, <מת> אישית, עם <מת> האיש <מת> שלי, מה אני צריך לשנות, איזה הרגל אני צריך לשבור, איזה אדם יותר טוב אני צריך להיות. רק הפעולה הזאת, הקטנה הזאת, תביא לחברה הרבה יותר טובה, מתוקנת, טובה, לסביבה יותר, יותר טובה, למדינה שהיא יותר טובה, אנחנו הולכים <מת> <מת> לכיוון הזה. כל אדם מתבונן על עצמו ושופט את עצמו במקום הרבה יותר נאור, אני חושבת, ולאט לאט אנחנו נגיע למקום ש... כולנו בעצם נוכל להחזיר פוקוס מחשבתי למיינד שלנו, כדי לשנות את המציאות של החיים שלנו, זה בעצם ההתעלות שאומרים מ-3D ל-4D ל-5D, שום דבר לא נמצא מחוץ עליכם, תדר וסאונד מתרחשים בעת ובעונה אחת בסימפוניה שאנחנו חיים בה. אם אתם רוצים להיות בתדר מסוים, כל לכם לעשות הוא לשנות את התדר הפנימי שלכם, את המחשבה הפנימית, את הרגש הפנימי, את ההתכווננות, לשלוט על המציאות, לשלוט על המאסטריות. לשלוט על ההתכווננות הפנימית שהמיינד כל הזמן מייצר לנו. אני חושב אבל שבן אדם צריך לשאות עצמו למה, ורק למה. ורק אז בעצם אנחנו נוכל לתפוס תדר גבוה יותר כדי להתקיים בחיים גבוהים יותר. חיים גבוהים יותר זה אומר שאתה יכול להיות כמה דברים בעת ובעונה אחת. אתה יכול להיות גם יוצר תוכן, אתה יכול להיות גם בעל נורא טוב, אתה יכול להיות גם אבא, אבא, שחקן. שחקן. לא משנה מה זה, אבל הילר, אני חושב ש... הילר, כל שבא... דבר אחר שאתם רוצים להיות, והמולטיפליי והמול, של החיים, מה שנקרא, של המולטיברס שאנחנו חיים בו, המולטיברס המטורף הזה, בעצם יביא אותנו להגשים הרבה יותר דברים גבוהים במי שאנחנו, ושיש הגשמה פנימית, יש גם אהבה פנימית, יש גם שאיפה ואהבה, ואהבה ואהדה עצמית וידיעה עצמית ואומץ, וכל התכונות האלה בעצם מביאות את האינדיבידואל להסתכל על עצמו ולהבין שהוא... מאוד מאוד חשוב בעולם לחיות חיים בהשלכה הרבה יותר אה, ארוכים וטובים, כי אני חשוב ואני ראוי, אבל... וראוי שאני אחיה הרבה שנים כדי להביא את המתנה שלי לעולם, וברגע שמרגיש, אדם מרגיש שיש בו מתנה מאוד גדולה לתת לעולם, יש בו רצון וכמיהה לתת לכולם, וזה מה שבעצם יקפיץ את האנושות ויביא אותנו למקום יותר טוב. אבל בן אדם צריך לשאול את עצמו גם למה הוא צריך לעשות את מה שהוא עושה, כי אנחנו קוראים את המפה לא כל כך נכון בחיי היום יום. וזה גורם לנו לסטייה מהפוקוס שלנו. הרבה אנשים מדברים על חוק המשיכה, חוק המראות, תמשך לעצמך את המציאות, תהיה הדבר הזה. אבל זה לא באמת מה שנקרא עובד. מה שנור אמרה בגדול זה שזה מתחיל מהבייסיק, והבייסיק אומר בואו קודם כל תגלו את המתנה שלכם, תגלו במה אתם יכולים לתת. מה העולם בעצם צריך מכם? זה משאיר אתכם בפוקוס, שלא משנה מה קורה. אתם עדיין בעצם נשארים באיזשהו מסלול מסוים, כי רוב הרצונות שלנו הם לאו דווקא בקו ישיר עם מה שנקרא המטרה הגדולה של הנשמה שלנו, או האני העליון, או איך שלא קוראים לדברים האלו, בסדר? כל התיאוריות. אבל מה הופך אתכם להיות צבעוניים בתוך הפאזל הזה? מה הופך אתכם להיות הפאזל הזה, שהוא החתיכה של הפאזל הזו, שהיא ייחודית, והיא רק שלכם, והיא רק עם הטמעה רגשית שלכם, בלי לקחת רעיונות מהסביבה. וגם לא לפחד להיות הדבר הזה, כי מי שמפחד בסוף לא מצליח באיזשהו מקום לחדור את המקום הזה, ולפעמים מתגלגל לאותו גלגל חיים לנסות שוב פעם. אז אנחנו, בעבודה הרוחנית שלנו ובעבודה שנמצאת כאן מולנו, צריכים לעשות את העבודה כאן, מהרגע הזה, מההוויה, לא ממה יהיה ולא ממה היה, רק מהרגע הזה, ולהבין שכאן נעשית בשידור חי הדמיה המטורללת הזאת. אני... מסתכל על הדרך שלנו ואומר שעד לשלב מסוים היינו בסוג של נמנמת והיינו מוזנים מאוד מבחינה חיצונית. לא משנה כרגע מה, אוקיי? חדשות, נטפליקס, אוכל, יציאות, סיפוקים כאלה, וזה, אין שום דבר רע בזה, כן? אבל זה בגדול מסתיר ממך משהו שטבוע בך וגם מטשטש את האמת, האמת החיצונית והאמת הפנימית. האמת הפנימית שלך זה בעצם מי שאתה, בגדול, מי שאתה באמת בפנים, וכשאתה מוסתר, אתה לא uh, לוקח לעצמך את הדמות שלך, אתה לוקח דמות שהיא חיצונית ואתה משכפל, מה שנקרא, את מה שקיים בסביבה, כי אנחנו מאוד מאוד מפחדים לקבל דחייה. לא, זה לא רק זה, זה גם בגלל שכל מחסן הכלים שלנו נובע ממה שאנחנו יודעים. הוא הולך עם מכנסי ג'ינס וזה, וזה נתפס מגניב, אז גם אני אקח מכנסי נכון. ג'ינס, אני לא חושב על אופציה. שאולי אני אפתח מכנסיים משלי, אולי אני אעשה משהו שהוא ייחודי רק לי, כי אני רוצה להרגיש שייך, כמו שאמרת, אני רוצה להרגיש חלק מהחברה, ואז יש לי תמיד את הפחד של ליצור משהו שיצחקו עליו, שיגידו שהוא לא הכי משובח שיש. וברגע שאתה כן קשוב לאינטואיציה, לאמת שלך, אתה יודע במה אתה טוב, אתם יודעים במה אתם טובים, אז קשה מאוד, מה שנקרא, להזיז אתכם מהמסלול, כי זה מה שאתם יודעים לעשות הכי טוב. עכשיו, יש גם... Uh, מניפולציה שאנחנו נופלים אליה לפעמים שאומרים לנו משהו אחד ואנחנו מאוד מאוד מאמינים לזה כמו למשל שעושים לנו כל הזמן דברים או בתור זוג למשל שמשברים זה משהו שמכוון בכוונה אלינו או משהו בסגנון ואנחנו צריכים להבין שממבט מאוד ניטרלי ואני יודע שזה מאוד מעצבן גם לשמוע דבר כזה ממבט מאוד ניטרלי אף אחד לא רוצה לעשות רע לאף אחד האלוהים או מי שיצר אותנו, כיוון אותנו בבנייה שלנו להצלחה. הגוף שלנו, המוח שלנו מכוון להצליח. אנחנו ישות שבנויה בצורה כזאת מדהימה, אנחנו פשוט עדיין לא מכירים את זה ואנחנו לומדים את זה, כן? המוח שלנו הוא, הוא מכונה מופלאה שעד היום מנסים להבין אותה. הגוף שלנו יודע להחלים. שעוד לא גילינו את כל הפוטנציאל של המוח שלנו. אנחנו פשוט לא משתמשים במערכת הזו בצורה שהיא נבונה יותר. אנחנו נתונים למניפולציה שהיא סביבתית כדי לומר, אוקיי, מה שיש בחוץ יותר חכם ממה שיש לי בפנים, ואז אני לא משתמש במשאבים הפנימיים שיש לי בתוך הגוף כדי אה, ליצור, כדי להפוך להיות משהו אחר. ולצורך העניין, במלחמה הזו, הרבה אנשים אומרים שהפלסטינאים, הערבים, ה... לא משנה כרגע מה זה, עשו לנו משהו, אבל אנחנו צריכים להבין שנניח אלוהים או האנרגיה של העולם הזה היא ניטרלית, היא, היא, היא הכל, היא הצמחים, היא בני האדם, זה כל האלמנטים ועד שלנו איחוד תודעתי ורגשי עם כל האלמנטים שקיימים בסביבה קשה לנו ליצור בסיטואציה וזה מתחיל בדיוק מהבייסיק הזה של להיות באמת אמיתי לאיחודיות שבך לנשמה וליצירה שיש בתוכך, וכשאנחנו כל הזמן שואלים את עצמנו, האם זה באמת שלנו, או שזה של מישהו אחר. בהתחלה אני יכול להגיד לכם, ואני מודה בזה שזה לא באמת אנחנו היינו, אבל מאוד קשה לעמוד מול מצלמה ולדבר את האמת שלך, כי אתה, אתה מפחד להישפט, אתה מפחד לקבל okay, את הביקורת. וכי הכי גם להכיר את עצמך, אתה עושה סרטים, כן. אבל אתה אומר, אוקיי, אז איפה אני הכי טוב? איפה אני הכי משתקף באותנטיות שלי כשאני עושה את זה, או כשאני עושה את זה? ו... ואתה לאט לאט בעצם מסכים לחשוף את <coughs> האני האמיתי שלך מבלי לפחד מהאנשים אחרים יגידו, איך זה יישמע. כולנו אותו דבר, אנחנו יודעים שכולנו, כל האנשים שמגיעים אלינו, מגיעים עם מזוודות גדולות, עמוסות, סיפורים, טראומות, חוויות, שלא תחשבו שיש כאן מישהו אחד נקי. אם הייתם נקיים לגמרי, סביר להניח שלא הייתם נכנסים להסתנכן לכאן בתור ישות אה, של בני אדם, כי... כל הנשמות הכי אמיצות נכנסות לקיום כאן, כדי לחוות חוויה פנים-ארצית, מה שנקרא, שבעצם מלמדת אתכם משהו על הנשמה שלכם. זה, מה שאמרת עכשיו, הוא חשוב, כי אנחנו באמת נצחים, אנחנו לא עוזבים את הגוף הזה, ופוף, נגמר הסיפור, יש לנו המשכיות. כשאנחנו עוזבים, אנחנו, אגב, עדיין אנחנו. אנחנו עדיין אנחנו... זה אני לא יודע, כי אני לא חוויתי, אבל כן, יש נצחיות למשחק הזה. יש... הרבה עדויות נקרא לזה, בסדר, של אנשים שחוו NDE מה שנקרא, Near Death experience חוויה לפני המוות, או באופן כללי, כן, כל המיסטיקנים, אבל אף פעם אני לא מגיע לשיח הזה, אני רק אומר שאנחנו כן נצחים, המשחק הזה, או הגוף הזה שאנחנו נמצאים בו, האבטאר, הגוף הזה, זה בסך הכל איזושהי מכונה מסוימת, מופלאה, שאנחנו נמצאים בתוכה, אנחנו מתארחים בתוך המכונה הזו, ואנחנו חווים פה איזשהו משחק מסוים, ואנחנו לומדים תוך כדי את כל עולם הרגש שלנו. ועכשיו, בדיוק עכשיו, זה בדיוק כמו מבחן כזה, במיוחד אנחנו, בתור מדינה ישראלית, עם יהודי, איך שלא נקרא לקונספט הזה, אנחנו לומדים הרבה על עצמנו, כי פתאום כל הרגשות צעפו לנו, ואנחנו רואים באמת מי נמצא במסלול שלו ומי יודע למקד את הפוקוס שלו. לעשות משהו אחר, כי בסוף הכל זה אנחנו ואנחנו זה הכל, אנחנו תודעה אחת קולקטיבית שמחוברת ואנחנו, אם אנחנו מדברים עם מישהו או... מולנו, זה כאילו שאנחנו מדברים עם עצמנו, זה אספקט שלך בעצם או שלך שבעצם שומע אותך, אתם עכשיו שומעים אותי ואני שומע אתכם באיזושהי דרך מסוימת כי כולנו מחוברים. אז כל המינים, כל הגזעים, כל התרבויות, כל הצבעים, כל השפות, כולם מחוברים בדרך אחרת, רק שמה שמסתיר אותנו זה הנפרדות של המשחק, שזה גופים נפרדים שנמצאים בתוך אגו. זה בעצם הרעיון, כמו שאמרת, המכונה הזו, המכונה הזו בעצם היא לא מגבילה אותנו בשום צורה. ברגע שאנחנו משחררים את הרעיון שהמכונה הזו מגבילה אותנו, שהגוף הזה מגביל אותנו, יש איזושהי איזושה התפרקות ויכולת בעצם ליצור משהו מעבר למכונה הזו שמגבילה אותנו, מעבר לרעיון שמספר לעצמו שהוא נראה כך וכך, ויש לו יכולות כאלה וכאלה, ואני טיפוס כזה וכזה. זה התכנות הרגיל שאתם מספרים לעצמכם על עצמכם, ברגע שאתה מתחיל לספר לעצמך משהו אחר, והדיבור הופך להיות הרבה יותר עוצמתי, הדיבור הפנימי, הרבה יותר חומל, הרבה יותר מעודד, החבר הכי טוב מתחיל לדבר אליך. וגם להרגיש שוב פעם בבית, בבית זה אומר מקום בטוח, שלא משנה מה יקרה לך, אתה לעולם לא תוכל למות, וזו התחושה של להרגיש בבית, והתחושה של להרגיש בבית גורמת לך להיות טבעי, אותנטי, מאוד מאוד לא משוחרר, לא להשקיע הרבה אנרגיה, אלא לפעול דרך מקום אינטואיטיבי יותר, לפעול דרך הבטן, שבעצם זה הלב השני שלנו, שבעצם נותן לנו את ה... התחושה הפנימית, האם זה הדבר הנכון לעשות או לא, ותמיד תלכו עם התחושה הפנימית, גם אם השכל האנליטי אומר לכם, כן, אתה חייב, זה, זה ממש יצליח, יש איזה ביקוש, יש לי כסף, יש בזה הרבה כסף, וחבר שלי עושה את זה, וכולם עושים את זה, תדעו שאם אתם לא הולכים עם האני הפנימי שאומר לכם, זה לא בשבילך, אתה לא אוהב את זה, אתה עושה את זה מתוך מקום גרידי. זה לא המקום, זה המקום mm -hmm. להסתכל על האמת, לומר את האמת ולבחור כיוון אחר, גם אם הוא נראה עני ודל, השפע מתקיים דרך המקום שבו יש לכם אמונה וידיעה הרבה יותר חזקה שהדבר הזה יכול לעבוד, יכול להצליח ואין סיכוי ואין דבר ואין חומה שבעצם תעצור אתכם מלהגשים את החלום הגדול הזה. אז בואו נסכם לכם את זה מבחינת פוקוס במלחמה הזו, כמו שאנחנו עשינו, שאלנו את עצמנו איך אנחנו יכולים ליצור את מה שאנחנו טובים בו. לגלות מה אתה טוב בו, זה בעצם לשאול מה הכי קל לך לעשות. לנו הכי קל לעשות, לשבת מול מיקרופונים ולבלבל לכם את השכל כל היום. <laughs> ועשינו את זה ברמה אה, פסיכית בחודש האחרון. אבל מה שמניע אותנו לשבת ולדבר, זה כל הזמן ללמוד ולגלות את הדברים. ביום יום שלנו, לבד מלבד לדבר, אנחנו, כל אחד מאיתנו יודע להתכנס פנימה כשצריך, ואנחנו מתכנסים יותר מפעם אחת פנימה, זה אומר, מנתקים את עצמנו מכל העולם החיצוני. כדי להכיר את העולם הפנימי, שהעולם הפנימי יכוון את הנשמה שלנו כאן בעולם הזה, ולא האגו. וככל שאנחנו נשמעים יותר לעולם הפנימי, והנשמה אומרת לנו, כן, תדבר על זה, תעשה את זה, אל תפחד, אז אנחנו בעצם מצליחים להגיע ליעדים, לקהלים שונים, לשינויים, אנחנו רואים אנשים משתנים, אנחנו רואים זוגות ובתים. מקימים את עצמם מהקבר, וזו הגאווה הכי מדהימה להחזיר זוגיות ולהחזיר כן. ניצוץ ואש ותשוקה לזוג, לראות את זה מהצד. אתם רואים אותנו מדברים ככה באופן מאוד שטחי על הדברים, אבל אנחנו מתרגשים כל יום, ויש פה הרבה דמעות גם סביב השיח הזה והרצון שלנו לטפל באנשים ולעזור להם לראות את הדרך שאנחנו עוברים ומעבירים הרבה אנשים. מבחינתנו mm -hmm. זה... משימת בוקר, כאילו זה המשימה העיקרית, זה השלוחה העיקרית, לעזור להקים פה חברה ובית לכל אחד ברמה רגשית מאוד גבוהה, ולהביא למודעות מאוד גבוהה, שבעצם יעניק לילדים שלנו הקטנים את החיים הטובים שאנחנו היינו רוצים אנחנו לקבל. אז אם אתם מתמקדים באמת במשימה אחת שהיא פוקוס, גם שלכם באופן אינדיבידואלי, גם של הבית שלכם, שום דבר לא יכול לעצור אתכם. ויהיו לכם באמפים בדרך, אני לא אגיד לכם שאצלנו זה מושלם, אצלנו יש, כן, יש נפילות, כן, יש נפילות. תמיד ההתפתחות באה בגלים, אתה חושב שהשם זורקת לך מהתחת, אתה חושב שאתה יודע הכל על העולם, ואז אתה מגלה, מגלה שבום, אתה לא, בוא תתחיל ללמוד from scratch שוב ת, תאסוף את כל החלקים, תתחיל ללמוד, אבל זה הגילוי האמיתי, בעצם לנסות להידמות לבורא השלם, לבריאה השלמה, ועוד הפעם ליפול באשליה, ועוד הפעם לנסות, ועוד הפעם ליפול באשליה. אתה מבין שאתה בלופ אשלייתי ואתה זה הבורא, אז אין שום סיבה לרוץ ולחפש אותו כל הזמן בחוץ, להבין שאתה הדבר ולהתחיל להתנהג כמו בורא ולא כמו קורבן. ומה שמחזיר תמיד לפוקוס זה עניין של שגרה שאתם מתחייבים אליה. בן אדם שלא מתחייב לשגרה מסוימת הוא בן אדם עם ערך עצמי נמוך, כי הוא בעצם מזלזל ומפר את ההבטחה שלו לעצמו. בין אם זה על ידי ספורט, תזונה, התחייבות לכישרון ולאמת שלך, כי אם מחר בבוקר אתה מת, או אתם מתים בתור זוג, אז מה אתם מצטערים שלא עשיתם? אם חייתם בשקר עד היום ואתם רק מחכים למוות, או מעבירים את החיים פה באיזושהי דרך, ואתם כל היום כועסים, או שאתם מתקרבנים, או שאתם מרגישים אשמה, פספסתם את כל המטרה של הסנכרון בכוכב הזה עכשיו, להיות אמיץ ולדבר את האמת שלך. ולהתמודד גם עם ביקורת שהיא סביבתית או תגובות מהסביבה, זה לא כזה פשוט, כי אנחנו מתמודדים עם זה כל יום. אבל כשאתה דובק במה שאתה טוב בו, כשאתה ייחודי, שאתה עושה זה, זה. כשאתה יודע שאתה בדיוק. עושה את זה מתוך הלב, כשאתה יודע שאתה אומר את הדברים כדי לעשות טוב, אז אתה לא צריך להצטדק, אתה לא צריך לנסות להסביר כל מילה שלך, זה גם נורא קשה לענות לכולם על, על אין ספור הודעות. אז סליחה למי שאנחנו לא מגיעים ולא עונים, אבל uh, זה פשוט להרגיש שמה שאתה נותן הוא מקום טבעי, אותנטי, אמיתי של אהבה, ומי שמתחבר, מתחבר, ומי שלא, זה לא בשבילו והוא צריך להמשיך הלאה, וזה נכון. בסדר. כשיגיע הרגע, הוא פשוט יאהב את התכנים, יתחבר אליהם ויבין על מה אנחנו מדברים. ו... ואני מחזיר עוד פעם, אם, לא... אם אתם לא דובקים באמת שלכם, ולא יוצאים מתוך הקופסה ואומרים, אני עושה את מה שאני רוצה לעשות, כי אם הייתי מת מחר בבוקר, הייתי מצטער שלא עשיתי את זה. זה להיות מהמר. זה, זה ללכת אחרי האינטואיציה. זה לשים את כל הביצים במקום אחד, בסל אחד, וזה מאתגר מאוד. זה מהמר על עצמכם. כן, זה מאתגר מאוד, אבל אנחנו נדחים, נכון? אנחנו פה בשביל המשחק הזה. ואנחנו נחשל. ואנחנו נחשל נחשלנו. ונלמד, אבל מה זה כישלון? כישלון זה לא נעים, ואני יכול להגיד לכם שאני חוויתי את הניתוח, אני חשבתי שאני נכשלתי בכל החיים שלי, כי... הגעתי למקום הכי שפל שהיה לי והכי אפור וזה היה נוראי אבל אחרי שבעצם הבנתי שאני עצרתי את זה בדרך לא דרך אז אמרתי אוקיי בוא נחזור למה שאני עושה הכי טוב וחזרתי לפעילות הספורטיבית חזרתי לפעילות המנטלית לפעילות הרגשית הפקתי הפקנו לקחים מה שנקרא ולמדנו כי אין דבר כזה כישלון יש רק למידה ומה שנקרא גם ניצחונות שאנחנו עושים על הדרך. אז כישלון, לא יודע, בעיני מי? בעיני בן אדם שחווה את הכישלון, או בן אדם שמסתכל על זה אחרי כמה שנים ואומר, טוב שזה היה כי למדתי מה אני יכול לעשות מהאירוע הזה. כל הזמן למקד את הפוקוס שלכם סביב שגרה מסוימת שאתם מתחייבים אליה. מיינדסט התחייבו, מסוים התחייבות בראש. נשמתית גם, מה שנקרא, מתוך הלב, שאתם אומרים, אני הולך בדרך שלי, לא משנה מה קורה. התעלמות, מהסחות דעת סביבתיות, וזה אומר גם שאתם הולכים לוותר על כמה דברים ביום יום, בין אם זה חברים, בין אם זה אכילה מסוימת, בין אם זה... קבוצות וואטסאפ, קבוצות, טלוויזיה. קבוצות, טלוויזיות, הימנעות מהסחות דעת כמו חדשות, כי המשחק פה הוא מלא מלא באתגרים. אם זה היה קל, זה לא היה מעניין. זה כמו משחק מחשב שאנחנו נכנסים אליו ויש יש לנו את כל הצ'יטים. זה לא כזה כיף, אבל כשיש לנו את האתגרים האלו, זה בעצם... האפקט החזק מה שנקרא, זה נותן את הסיפוק שאנחנו הצלחנו ו ולפעמים ההצלחה הזו יוצרת שריטות. בזוגיות רואים את זה הכי הרבה כי זוגות שלא מצליחים לשרוד את הפציעות שלהם, בין אם זה בגידות, בין אם זה מעילות כספיות, הסתרה של סודות או בכלל אי הבנה של אחד והשנייה במשבר רגשי, אז הם מלקקים את הפצעים שלהם ולא מצליחים לצאת מזה. אבל בן אדם שמחויב מה שנקרא לעצמו וקשוב לאינטואיציה, קשוב לרגש, לא מוותר על זה ולא חי בשקר. לחיות בשקר זה דבר נוראי, כי ברגע שאתה מגיע למוות, אתה אומר, איפה הייתי כל השנים האלו? לאן נעלמתי? למה, למה לא דיברתי? למה לא עשיתי באמת את מה שאני רוצה לעשות? ולמה הייתי באיזושהי התחייבות חברתית לחיות כמו ההורים, כמו אימא, כמו אבא, מה שאמרו לי לעשות, ולא הקשבתי לעצמי ולא שמחתי על עצמי. אז... אז. <סיב> זה היה בעצם הפוקוס שלנו לה, לתקופת המלחמה. אנחנו עדיין <אמרנו> פוקוס הזה. אמרנו זה? לכם, מה עשינו, ויש לנו המון דברים שאנחנו מתמודדים איתם, בין אם זה פיננסים, בין אם זה הילדים בבית שהיו לפרקים, בין אם זה משפחות, אחי בצו 8, אז יש פה גם את הדאגות האלו. יש, יש המון המון דברים שאנחנו מתמודדים איתם, ואנחנו כל יום חוזרים ואומרים, טוב, היום זה היום. בואו נעשה את המיטב. לפעמים זה לא עובד, אבל מהר מאוד אנחנו חוזרים לזה. זהו. אז... תשמרו על התדר, חברים, תדר גבוה, שימו חיוך גם אם הוא מזויף, שימו מוזיקה, תעלו את הווייב. כן. הכל יהיה בסדר, אנחנו נבנה פה משהו יותר טוב בקרוב. יאללה, חברים. ביי אהובים. שיהיה לכם אחלה יום. ביי.